בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם תיקוני הזוהר. אנחנו בשיעור מספר 85. אנחנו לומדים היום עמודים קקא. אנחנו נמצאים באמצע עוד קע"ב. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו על היחס בין טעמים, נקודות ואותיות. ראינו כמה חלוקות, אבל השווה בכולם שהטעמים הם מעל הנקודות והם מוליכים אותם, והנקודות מוליכים את האותיות, והאותיות מתחת לנקודות. זאת אומרת, הטעמים מוליכים את שניהם, והנקודות מוליכות את הטעמים, כך שיש ביניהם יחס של עליון ותחתון. להסביר את העניין הביא את מדברי הרשש בנער שלום. ועיקר הדברים מהנער שלום הם שהאצילות מחולק לג' זוגות. בכל אחד מהם יש חוכמה, בינה, שם הזוג העליון. הם אולי הבן זוג העליון באותו זוג. והדעת הם הזוג התחתון, שמתחלק לחסדים וגבורות. אז בין הזוג התחתון, למשל, אם ניקח את הזוג הראשון, הזוג הראשון הם עתיק והריחנפין. אז אם ננסה לסדר את עתיק והריחנפין, אז נראה שיש את הזוג העליון כחוכמה ובינה, כמו שאנחנו יכולים לראות פה בציור. יש לנו את חוכמה ובינה, שהם גם נשמה ורוח, והם גם נקראים חוכמה ובינה, זכר דעתיק ונוקבה דעתיק. והדעת היא בחינת הריחנפין, שמתחלק לחסדים וגבורות. שהחסדים הם זכר דריחנפין, וזה נקרא גם זכר דדעת, והגבורות נקראות נוקבה דריחנפין, שהן גבורות דדעת. אז תראו, אמרנו פה הרבה חלוקות. אז קודם נתייחס לזוגות. אז יש עתיק, הם חוכמה ובינה, מצד המוחין. המוחין נקראים חוכמה, בינה ודעת. אז מצד המוחין הם נקראים חוכמה, בינה ודעת. מצד הפרצופים הם נקראים, החוכמה ובינה נקראים עתיק, והדעת נקרא ערך אנפין. איך העתיק מחולק? לנשמה ורוח, זכר ונקבה. והנפש היא נקראת מבחינת הגוף, הדעת, שהיא מחולקת לזכר דרך אנפין ונקבה דרך אנפין, שהם חסדים וגבור. אותו דבר אנחנו נראה בזוג השני, שהם נקראים אבא, אמא ויסוד. אבא ואמא אילאין ויסוד, הם מחולקים אותו דבר. חוכמה ובינה נקראים אבא אילה ואמא אילה, ויסוד נקראת הדעת. כשהדעת הזאת מחולקת לחסדים וגבורות, והפרצוף יסוד מחולק לזכר ונקבה, ישראל סבא לבחינת חסדים וגבורות לבחינת תבונה. אותו דבר קורה בזעיר אנפין. זון הגדולים וזון הקטנים. זון הגדולים, זעיר אנפין, נקרא חוכמה, והנוקבה נקראת בינה. נוקבה הגדולה מחזהו למעלה. וזון הקטנים נקראים דעת, כשהם מחולקים לחסדים וגבורות. אפשר לקרוא להם גם יעקב ורחל, והם מבחינת הדעת, שמחולקים לחסדים וגבורות. שמבחינת זעיר אנפין, מחזהו למטה, נקרא חסדים, והגבורות הם יהיו בחינת הנוקבה מחזהו למטה, והם יהיו בחינת נפש דאצילות. אז הזוג הראשון נקראים נשמה דאצילות, הזוג השני רוח דאצילות, והזוג השלישי הם יקראו נפש דאצילות. כך שאנחנו רואים שגם הם מחולקים
באותו אופן. אז זה מה שאמר לנו הרשש. רק רגע, נסדר את זה. אוקיי. ומפה אנחנו ממשיכים, כדי להבין דרך זה את הטעמים, נקודות ואותיות. איך זה קשור? עוד לא אמר לנו. מפה אנחנו ממשיכים. והנה הטעם. אנחנו קוראים בעמוד קוף בטור ב' בהמשך אות קופה עם ב' של פירוש הדברים. על מה פירוש הדברים בא? על מה שכתוב, על היחס בין האותיות, הנקודות והטעמים, שהטעמים הם כן מעיינות, הנקודות הם כנגד רוח והאותיות הם כנגד אש, וכל אחד הוא נתן פסוק. אל אשר יהיה הרוח ללכת ילכו. והטעמים הם המשלח מעיינים בנחלים, ישקו כל חייתו שדי. והנה הטעם שכל ההיפרצופי הצלולים נבחנים רק לנרן. למה רק לשלוש בחינות? למה לא לחמש בחינות? כי הפרצופים נבחנים כמו הספירות. כמו שיש שתי בחינות, שהן מבחינת אור חוכמה, זה היה כמו שלמדנו בפרצופי אק, הנקראות כתר חוכמה בינה, זירם בין ונוקבה, ויש שתי בחינות בעשר הספירות, מצד אור החסדים. איך הן נקראות מצד אור החסדים? חסד גבורה תפארת נצחות. כן הדבר גם הפרצופים. כי ישנם שתי פרצופים מבחינת אור החוכמה. והם הפרצופים של אק למעלה מטבור. מה זה למעלה מטבור? הרי יש לנו פרצופים של מאובן, הוא מתכוון לגלגל את האבסג מאובן, אבל יש לנו מאובן למטה מטבור, אלא שהוא מודד אותם שהם מתחילים למעלה מטבור, כמו שראינו בספר הבהיר. מה הכוונה היא שהם חמישה פרצופים? הכוונה היא שהם עדיין לא חוו את צמצום ב' והם לא נמצאים תחת החוק של צמצום ב' שמלכות עלתה לבין. ושם הם פרצופים מבחינת אור החסדים, בהערת חוכמה לבד. והם פרצופי הצילות העומדים למטה מטבור דרך, שהם פרצופי עולם הניקודים. ויוד ב' פרצופי הצילות. מדוע עולם הניקודים הוא מחלק לי אותו לאי פרצופים? איזה אי פרצופים היו בעולם הניקודים? היה אבא ואמא, היה יסוד, והיה ראש הדעת. לא היו חמישה פרצופים. אז למה הוא מתכוון חמישה פרצופים? אפשר לדחוק את זה בכל מיני תירוצים? אפשר לומר שבכל אחת מהפרצופים, כמו למשל באבא ואמא, היו חמישה פרצופים שהמלכים שלהם נקראים מלך הדת, מלך החסד, מלך הגבורה, מלך התפארת, ומלך המלכות לא היה שם, אבל אולי אפשר לדחוק את זה קצת. אבל אני לא רוצה להסביר את זה יותר מדי, אפשר לדבר מזה, אבל זה לא הנקודה, לכן אני לא מתעכב על זה. זה שיש י' ב' פרצופי הצילות, גם זה לא כל כך ברור, אבל זה עוד אפשר להסביר, זה כן כתוב בהרבה מקומות. כי זה מדובר על בית גבולי האלכסון, וכל אחד מהפרצופים הוא לומד לבד. גם על פרצוף, למשל על עתיק, אז הוא לומד על עתיק כפרצוף, ועל הנוקווה דעתיק כפרצוף. על עריך אנפין ועל הנוקווה דעריך אנפין כפרצוף. על אבא, אילה ואימא אילה. על ישראל סבא ותבונה. על זון הגדולים וזון הקטנים, שזיר אנפין פרצוף ונוקווה פרצוף, הגדולים, ואותו דבר לגבי הקטנים, וזה 12 פרצופים, זה פחות בעיה להסביר פה.
הוא עדיין לא אמר לנו מה הטעם שהם נבחנים רק לבחינת נרן הפרצופים האלה. יש חמישה פרצופים, אז הוא אמר יש חמישה פרצופים באק, יש גם בנקודים, ו-12 פרצופים באצילות, אבל למה הם נבחנים לנרן? ובאמת, אומר, מוכרח שיהיה אור החוכמה גם בפרצופי האצילות. למה? כי אי אפשר כלל שתצאנה המדרגות התחתונות בלי המדרגות הקודמות של 10 ספירות. אומנם, אינם מהירים מבחינת אור החוכמה שבהם, אלא מבחינת הערת חוכמה. מה הכוונה? הם לא מהירים באור החוכמה שהיה כמו באק, שאור חוכמה שאיר דרך גרדה בינה, ונקרא גרדה חוכמה. אלא מהירים רק מבחינת למדבט נתיבות החוכמה, שחוכמה שמהירה דרך זת דבינה, לא דרך גרדה בינה. זו החוכמה שיש באצילות, היא נקראת גם הערת חוכמה ביחס לגרדה חוכמה. דוגמת בינה שמהירה רק בהערת חוכמה לזון. למה דוגמת בינה? כדי לומר שבינה מהירה לזון רק בדרך של זת דבינה. כי בינה עצמה היא גרדה בינה, היא לא מהירה מגרדה בינה. ולכן גם פרצופי כתר זה אצילות. אף על פי שיש בהם קומת כתר וחוכמה, אז לכאורה תאמר שיש שם חוכמה, אומר כן, אבל החוכמה שיש שם היא חוכמה, אבל גם שם, אפילו שהם כתר וחוכמה, אינם מהירים מבחינת עצמותם, אלא מבחינת בינה שבהם. כי אם הם היו מהירים מבחינת עצמותם, אז אם העצם של למשל פרצוף החוכמה, מצד המה יריחם בין פרצוף החוכמה. אז אם היה מהיר מצד המה, מצד פרצוף החוכמה, אז היינו אומרים, שפרצוף החוכמה הזה צריך להעיר את העצם שלו. הוא אומר לו, הוא באמת לא יכול להעיר את העצם שלו, מכיוון שהוא תחת צמצום בית. אז הוא מאיר, יש חוכמה, אבל רק מצד התכללות, לא מצד עצם. ולכן עצם החוכמה לא מאירה שם. ממה הם מאירים? מבינה שבהם. מה פתאום בינה זה לא חוכמה, בינה זה חסדים, לא נכון, אבל בזת דבינה יש חוכמה. לכן מהירים מצד זת דבינה. היינו רק בהערת חוכמה בלבד. ולכן נבחנים פרצופי כתר זה אצילות, לבחינת נשמה בלבד. ולפיכך, בהתחשב בערך פרצופי אק, נמצא שאפילו עתיק דה הצילות, שזה פרצוף מאוד גבוה, הוא בחינת בינה ונשמה. מדוע? משום שעצם אור החוכמה לא מתגלה ממנו, כי הוא תחת צמצום בית. אלא רק הערת חוכמה, שזוהי בחינת בינה ונשמה. בחינות חוכמה ובינה מתגלים מן עתיק, הם בערך אק, כמו בחינת זעירן פין ברוח, שפרושם חסדים וגבורות בערת חוכמה. זה גם הביקוש שיש שם, שהם למטה מטאבור. וכיוון שאין מתגלה מהם רק חוכמה, רק חסדים וגבורות, סליחה, הם נחשבים לבחינת רוח. תוך זה זון המקבלים בחוכמה ובינה נחשבים רק לבחינת נפש. אז זה מה שמסביר לנו כאן. בעצם מה הוא רצה להסביר לנו? הוא רצה להסביר לנו מדוע בעולם הצילות הביא הרשש שמה שיש זה רק נשמה רוח נפש. כל ההסבר פה שהוא נתן, הוא נתן בלי להשתמש במושג צמצום בית. והאמת, שבלי צמצום בית קשה מאוד להבין את זה. צריך להשתמש בצמצום בית, ויהיה יותר פשוט להבין את זה דרך צמצום בית. במיוחד מה שלמדנו בחלק ו' בעוד כף ו', שאמרנו שם שראש א' יסוד בצמצום בית, לקח מבחינת גלגלת ועיניים של הראש, וכל הראש שנשאר הוא רק ראש מבחינת אוזן חותם פה, ולכן אין יותר מג' כלים.
למד את זה גם מבחינת העתיק, באצילות, בחלק ח' וכדאי משם ללמוד זה. אבל פה הוא אומר את זה, תולה את זה בזה שזה למטה מתאבו. גם, זה גם סיבה טובה. אבל לא, אולי לא מספיק. מי שאין לו שאלה על זה, הוא גם לא רואה מה, מה ההבדל, מה בכלל הוא רוצה להגיד לנו פה. בסדר, הבנתי, נשמה, רוח ונפש, אבל מה, מה העניין הגדול? זה עניין גדול מאוד. מה העניין הגדול? שאני כבר לא יכול לעבוד על המטרה, אני יכול לעבוד רק על האמצעי, כי המטרה שלי היא חוכמה. ומה אתה אומר לי לעבוד? על המדרגה הכי גבוהה שהיא נשמה? בזה אני רוצה לעבוד. אז מי זה יהיה הטעמים אצלי? אם אמרת לי שטעמים זה כתר ונקודות זה חוכמה, אז על מי אני מדבר עכשיו? מי זה יהיה טעמים ונקודות בצמצום ב' כשאין לי בכלל כתר וחוכמה? לכאורה יש לי רק אותיות, שאותיות זה בכלל זון, זה יהיה מבחינת נפש. אז איך אני, איך זה יתקלה לי הכל, איך אני אדבר בכלל על טעמים נקודות במצב הזה? פה מונחת השאלה. ממשיך להסביר. וזה אמרו. בעוד תקופה אין א', וטעמה, אינו נשמעתין, הטעמים הם מבחינת נשמה, וניקוד אין רוחין, והנקודות הם רוח, ועטווה נפשין, והאותיות נפשות. אז הוא רואה את היחס בין טעמים, נקודות ואותיות, כיחס בין נשמה, רוח ונפש. כי אלו נרן, דאצילות, מתחלקים לטעמים, נקודות ואותיות. וכמו שישנם נרן בנשמה, כן מתחלקים הטעמים גם לשלוש בחינות. לטעמים עליונים, שהם פשטה ברביעי, והם מבחינת טעמים שבטעמים. ונשמה שבנשמה. וכן לטעמים אמצעים שהם פסיק ומקף, מקף, שהם בתוך האותיות, והם נקודות שבטעמים, ורוח שבנשמה. וכן ישנם טעמים תחתונים, שהם מתחת האותיות, כמו מרחה ותפחה. מה? מרחה תפחה. והם אותיות שבטעמים, ונפש שבנשמה. אז הוא אומר שגם הטעמים עצמם מחולקים בתוכם לנשמה רוח נפש. למעלה מאותיות, בתוך האותיות, ולמטה מאותיות. איפה שאתה רואה את הטעם, לפי זה אתה יודע אם זה צד נשמה רוח או נפש של הטעמים. ועל דרך זה גם הנקודות, שהנקודות עצמם הם מבחינת רוח, וגם הם מתחלקים הנקודות עצמם, לנקודות של למעלה מאותיות, תוך האותיות ומתחת האותיות, וגם הם כנגד נשמה רוח נפש של רוח. אז יש נקודות חולה ממעלה, שהוא מבחינת נשמה שברוח, וטעמים שבנקודות. וכן השורוק שהוא מלוף, דהיינו בא בנקודה באמצע, הוא בתוך האותיות, מבחינת נקודות שבנקודות, ורוח שברוח. והנקודות שמתחת האותיות הן מבחינת נפש שבנקודות. כמו חיריק, צרי, סיגול, והם נקראים נפש שברוח. אז הנה אנחנו רואים שגם הנקודות מחולקים לנשמה רוח נפש. ולטעמים נקודות ואותיות שבתוך הנקודות. וכן האותיות שהן מבחינות נפש מתחלקות גם כן לנרד. ולטעמים נקודות אותיות שבאותיות. והן אותיות גדולות, כמו שרואים בתורה. לעתים האות כתובה, אות רגילה, שזה יהיה נקודות שבאותיות, דהיינו, בחינת הרוח שבאותיות. ויש את האותיות הגדולות שכתובות בתורה. האותיות הגדולות הן בינה שבאותיות, כמו הטעמים שבאותיות. ואותיות קטנות הן בחינת הנפש שבאותיות. וכמו שהם מתחלקים לנשמה רוח נפש, יש עוד הרבה חלוקות שמתחלקות לשלוש. כמו עיבור יניקה ומוחין. שיבור זה נפש שנקרא זה רוח ומוחין זה נשמה. או אבבימה אילאין ויסוד וזון. שאבבימה
זה יהיה נשמה, ויסוד זה יהיה רוח, וזון זה יהיה נפש. ומכל זה, אחרי שאתה רואה את הסדר של ההתכללות הזאת, מתחיל לבאר את ג' הבחינות של הטעמים. אז מה הוא מספר לנו? הוא מספר לנו שיש טעמים, נקודות ואותיות. כל אחד מתחלק לשלוש. לטעמים, נקודות ואותיות שבטעמים שהם כנגד נשמה, רוח ונפש. וגם הנקודות מתחלקות לשלוש. גם לטעמים, נקודות ואותיות. זה לא ממש אותיות, אבל זה כנגד אותיות. שגם הם נקראים נשמה, רוח ונפש. אותו דבר, האותיות, שמתחלקות גם לשלוש, טעמים, נקודות ואותיות, וגם הם כנגד נשמה, רוח ונפש. אז אנחנו רואים, זה נקרא חוק ההתכללות, כשכל אחד כלול משלושתם. הוא אומר לנו, עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הטעמים שבטעמים. שכל הטעמים הם כנגד כנגד נשמה. כל הנקודות הם כנגד רוח, כל האותיות הם כנגד נפש. אז אם הוא רוצה לדבר איתנו על הטעמים שבטעמים, הוא רוצה לדבר איתנו על נשמה דנשמה. שזו הבחינה הראשונה שעליה הוא רוצה לדבר. בואו נראה בפנים עכשיו, אנחנו יודעים על מה הוא מדבר. הוא מתחיל לבאר ג' הבחינות של הטעמים. מתחילים עם הטעמים התחתונים שהם בחינות אותיות שבטעמים ונפש. אז רגע בציור אמרתי לא נכון, הוא לא מדבר איתנו על הטעמים שבטעמים, אלא על הנפש. האותיות שהם הנפש שבטעמים. הוא אומר נתחיל מלמטה. אוקיי. וזה אמרו מלאכין אית דמשמשין לאלה ניקודין ואינון עטוון דאינון כסוסטוון לניקוד. אומר, האותיות שהן בחינות גוף ונפש הן בחינת סוס. סוס שרוכבים עליו. כי נפש בלי רוח היא בחינת עיבור. ועיבור לא נחשב מצד עצמו, אלא עיבור נקרא ירח אמו. ולכן אור הנפש לבד לא יכול, אלא הוא צריך לאור הרוח, שהוא הרוכב על הסוס. והוא בחינת יניקה. לכן פחות מיניקה לא קיים. רק להגיד נפש זה עדיין לא קיום, אלא נפש רוח זה התחלת קיום. וכן הסוס עם הרוכב צריכים למנהיג שיניג אותם. ללכת בדרך הרצוי. והם הטעמים שהם המוחים. אז מה הוא מראה לנו פה? יש את הסוס, הרוכב על הסוס, והמנהיג שאומר לו לאן לנסוע. כמו שלמדנו שיש את העגלון, ויש את הסוסים, ויש את מי? את זה שיושב בתוך הקרון, שהוא הנשמה. מה? הבעל הבית. אוקיי, הבעל הבית הוא הנשמה, שיושב בתוך הקרון. הוא אומר לעגלון, שהוא צד הרוח, לאן להנהיג את הסוסים שהם מבחינת האותיות, הם הרצונות, הם התשוקות. והתשוקות האלה לא יכולות לזוז לבד, משהו צריך להזיז אותם. שאלה איזה רוח מזיזה אותם? רוח תומה או רוח הקודש? אם רוח הקודש, אז הקודש בפנים שהיא הנשמה, היא צריכה להניע ולומר לרוח, לעגלון, לאן להסיע את הסוסים. אם הסוסים לבד רצים, הם רצים לתוך היער. כי רוח תומה מזיזה אותם באופן אוטומטי. כן, בבקשה. מי זה, כשמדברים כאילו בנפש האדם, מי זה העגלון? השכל. השכל. והאותיות זה הרצונות. והנשמה הפנימית, שזה ההכרה העליונה, הנפש השכלית, זה נקרא בחינת
הנפש השכלית, שזה הנשמה, זה מבחינת הבעל הבית בפנים, זה כמו הטעמים. אין טעם אם לא מקשיבים לנשמה. הנשמה זה, הנשמה, שאומרים לנשמה זה רק כאילו, זה רק הצורה בענת להשפיע או שזה משהו מעבר, כאילו, זאת אומרת, יש פה גם חומר. אנחנו אף פעם לא מדברים בלי חומר, השאלה רק מה מדגישים שם. האור מתקבל בצורה תמיד, אבל יש צורה שבלועה בחומר ויש צורה שמחוץ לחומר. שמה היא הצורה שמחוץ לחומר? כי היא יכולה להתחבר גם עם בחינות אחרות, כי הנשמה, התפקיד שלה הוא להתחבר. בצורה שונה, גם באותיות יש צורה, אבל הם הצורה הבלועה בחומר. כמו שאתה רואה אות, יש את הצורה שמחוץ לחומר, שהיא מתחברת גם עם אותיות אחרות, והיא מייצרת את ההכללה שהיא מבחינת הנשמה. ויש את האות של ההבנה הפרטית של אותה נקודה, שאני יודע, צריך לדעת אם זה א' או ב' או ג', אבל א' או ב' או ג' לבד לא עוזר לי, כי אני גם צריך את המרוצה של האותיות, את הסדר שלהם, אבל צריך לדעת גם את ההכללה. ההכללה נותנת לי הצורה שמחוץ לחומר. אבל בלי האותיות עצמם, אני לא יכול לתפוס את הצורה שמחוץ לחומר. לכן הנשמה היא הצורה שמחוץ לחומר. אז הכל צורה. אני לא יכול לקבל אור שלא בצורה. שאלה על איזה צורה מדובר. טוב, אז אנחנו נעצור כאן. כמו שאנחנו באמצע העניין. אולי עוד קצת. בואו נקרא עד סוף הקטע. וטעמה, מנהיגנו נבינו תנועות לגבי. כי היא נקרא, מבחינת דווג וקטנות, וצריכים למוחין לגדלות המנהיגים ומנענים את דווג הקצוות. וכן יסות בערך אבא ואמא, שאבא ואמא הם מבחינת הטעמים. והיסות הם מבחינת הרוח, מבחינת הנקודות. זאת אומרת, וכן יסות בערך אבא ואמא הם מבחינות דווג, וצריכים למוחין דאבא ואמא אליים, שיניעו אותם. כגון, על פי השם, שזה הנשמה יחנו, ועל פי השם יסר, שאותה מבחינה של תנועה נעשית על פי הנשמה. שבמקרה הזה, בזוג הזה, הם אבא ואמא. ואחר כך מבאר יותר את בחינת הגדלות, שהיא טעמים שבטעמים. ואומר, והינו נקודין לגבי טעמה. כי אנא בתר רעיין, דעני גנלון לכל סיטרה. כי הטעמים בניגונם, הם מהפכים את המילים שהן האותיות המנוקדות מהקצה אל הקצה, שלפי הטעם אתה גם תבין את הרעיון של המילה. לא רק הנקודות, לא רק האינטונציה, גם הטעם נותן גם את האינטונציה. אתה יכול להגיד לבן אדם, חלומות שווי ידברו. אתה יכול להגיד חלומות שווי ידברו. כן, השפעת הגדלות של אבא ואמא אליהן, שהם טעמים שולטים על מוחין דייסוד, וזון להופכה מן הקצה אל הקצה, ולכן הם המנהיגים אותם. לכן תמיד צריך להקשיב לטעם הפנימי. לא פעם יש לנו מחשבות מצד עצמנו, אבל המחשבות מצד עצמנו, הן יכולות להיות שאנחנו מרגישים שאנחנו ממש מבינים מה נכון ומה לא נכון. אבל יכול להיות שאם נרד קצת מגאוותנו, אז נבין שיש משהו יותר עמוק שצריך להנחות אותנו, והמשהו היותר עמוק הוא לא תמיד ברור לנו. רק אם אנחנו מסוגלים לקבל הדרכה שלמעלה מדעתנו, אז אנחנו יכולים להקשיב לנשמה. כשהוא לא יכול להקשיב למשהו למעלה מדעתו, הוא מתקדם רק כמו השכל הפרטי שלו ולא צד הנשמה. לכן למדנו שתמיד הגוף, דהיינו המעשה של העליון, הוא נשמה לתחתון, כמו שלמדנו בחלק ו' על פרצוף אב וסג. ולכן מעשה רבותינו, הם הופכים להיות נשמה לנו. על זה עוד צריך לדבר. נמשיך בעזרת השם להעביר את ג' הבחינות של הנקודות, כי עכשיו הבהרנו את ג' הבחינות הטעמים, שהם נשמה, רוח ונפש של הטעמים. שהוא רבה, נראה גם מהם הרוח וגם מה זה ג' הבחינות של הנפש, ואז נצטרך לחבר את כולם יחד כדי לראות איך נוהגים באופן כללי הטעמים, הנקודות והאותיות בנפש האדם. אז עד כאן היום, תודה רבה.